דאוואן. מי צריך יותר מביציים ולחם קלוי לארוחת בוקר אינטימית כשבאוויר יש כבר מנה קדושה של אהבה. שמת טוסט? ככה זה לפחות אצל עומר ומיכל שעם בטן בחודש 9 ותינוק ראשון בדרך. מתכון לאושר בימים אלה יכול היה מבחינתם גם להסתכם בשני מרכיבים בלבד, הוא והיא. עומר, נגמר החלב אתה מביא? ואולי גם עוד קצת חלב שחסר. עומר, איפה מחפשים חלב? בוא, אני אראה לך. זאת הדירה של יובל, עמית ועינת. אתה שומע על יובל? כן. זאת הדירה של עוד 6 חבר'ה. בוא נראה מי נמצא בבית. גיא. שירה, חלב יש לכם? סליחה, מה זה? אין פה מנעולים? לא, מנעולים? מה פתאום? כמה אנשים גרים פה בסך הכל? בסך הכל יש פה 52 אנשים שגרים פה ב8 דירות, 12-15 אנשים בקבוצה. וכולם גרים בסופו של דבר ביחד? וכולם גרים ביחד, זה בחירה לחיים, בחירה אחרת, לא דירה בתל אביב משותף ולא התא המשפחתי הרגיל, אבל זה הבחירה שלנו. שיתוף עושה קאמבק. 400 מיליון שורות סטטוס, 200 מיליון תמונות אישיות וכמיליארד לייקים שמוקלקים בעולם מדי יום. מרק צוקרברג ידע מה הוא עושה כשזיהה את הצורך האנושי לשתף, לחלוק ולהרגיש שייכים. In the past 8 years, all of you out there have built the largest community in the history of the world. אבל יש מי שכל זה וירטואלי להם מדי. עשרות צעירים ישראלים שבחרו להקים בעצמם רשת חברתית אמיתית שבה הם משתפים את החיים שלהם ולא בלחיצת כפתור. בגדול יש איזשהו ניסיון לבנות מודל שיתופי חדש שיתאים לאנשים במאה ה-21. היית בקיץ שנה שעברה. לא כל כך קל להיות צעיר בן 30 היום בתל אביב וגם לא בכל מקום אחר. עכשיו, לא שהחיים שלנו פה הם יותר קלים, אבל אנחנו יותר בוחרים לעצב אותם ולחיות את החיים כמו שאנחנו רוצים. מתחת לאף הקפיטליסטי שלנו חיות לא פחות מ-15 קבוצות שיתופיות שמפוזרות מצפון הארץ ועד הדרום. כל אחת מהן מורכבת מכ-50 צעירים שחולקים חשבונות בנק משותפים, דירות, מכוניות, תקוות וחלומות. קודם כל, חברים מאוד טובים שלי, ורציתי להדק את הקשר, לחיות איתם. בסדר, יש כאלה חברים טובים, אני לא עובר לגור איתם ונותן להם את החשבון בנק שלי. אז אני כן. הפטנט כידוע ישראלי ושזור עמוק בשורשי ההיסטוריה של הארץ הזאת. אבל חלוצי השותפות של היום רצו אחרת. קיבוץ, אבל עירוני. הקיבוץ הקים את עצמו כמה מאות של חברים בקיבוץ. זאת אומרת, בשביל לקבל החלטה, עושים אספה בקיבוץ. קוראים לכולם לחדר אוכל, מקבלים החלטה. מאוד קשה. אנחנו מאמינים אחרת. זאת אומרת, אנחנו לקחנו את הרעיון של השיתוף ופירקנו אותו. איך זה עובד? הקיבוץ העירוני בעכו למשל מחולק ל8 קבוצות. בכל אחת מהן בין 4 ל-12 חברים. כל קבוצה מקבלת תקציב משק בית לפי מספר חבריה, והחלטות כלכליות גדולות מתקבלות בפורום הקיבוץ. למלות בקריירה, נגיד אני צריכה בגד חדש, נגיד אני רוצה ללכת למסעדה, נגיד אני רוצה ללכת לסרט, אני ממש לא הולכת לפתוח על זה דיון עם אף אחד, ולכן זה בתוך קבוצה אינטימית בדיוק כמו משפחה. אז זה בקבוצות? זה בקבוצות. ומה בקיבוץ? צרכים גדולים, אני צריכה עכשיו טיפול שיניים ב10,000 שקל, ברור שבתקציב של קבוצה אפשר לממן את זה, ואז מעבירים את זה דרך הקיבוץ ומממנים את זה, כי זה ברור שאני צריכה את זה. מכוניות? מכוניות שלנו משותפות. זה כאילו לחיות עם שותפים כל החיים. נכון, זאת הבחירה. אנחנו מאוד אוהבים את זה. גדלת בנתניה. כן. ומה ההורים אמרו? הם אוהבים אותי, אז הם תומכים בכל מה שאני עושה. יש דברים שתהיה עורך דין מוצלח תעשה מלא כסף? נראה לי הם התגברו על זה, פעם הם לקח להם זמן לתת אמון במסגרת הזאת. הם היו מרגישים יותר ביטחון אם הייתי הולכת באיזה מסלול שהוא יותר מוכר או רגיל, אם היה לי כבר בעל, ילדים, תואר שני. תראה, הם נחוצים כמו כל הורים, מה יהיה איתו ואיך הוא יהיה ומה זה, אבל כבר יודעים שזה לא איזה עניין חולף, זה לא איזה משהו פריקי כזה ומוזר. מזגנים אין פה.
יש פה ויכוח אידיאולוגי מאוד גדול. אני רואה שאתם משלמים. יש פה ויכוח אידיאולוגי על הסיפור הזה. הבנות רוצות מזגן והבנים לא? אני היחידה שלא אכפת לי שיהיה מזגן, אני רוצה בשבילו. כמה קיצים העברתם פה בלי מזגן? זה הקיץ השביעי. קיץ שביעי בלי מזגן. תגידו, האידיאולוגיה לא נמסה בשלב מסוים? זה קשה, כן. אבל לא רק חלוקה ארגונית כלכלית אחרת מייחדת את חלוצי השיתוף החדש. ההבדל בינם לבין מייסדי התנועה הקיבוצית מהותי קצת יותר. הם בחרו לקיים חברה לעצמם, קהילה לעצמם. אני לא מאמינה שאפשר היום בחברה הישראלית שכולה הולכת לכיוון של ניכור, לכיוון של קפיטליזם. אתה לא יכול לעשות בועה שאתה בתוך עצמך. הקיבוץ העירוני לא מתהדר במפעל מפואר ורווחי, אלא באג'נדה שמיושמת בחינוך. כל החברים עובדים כמורים או מחנכים בעשרות מסגרות חינוכיות של תנועת הגג דרור ישראל. יש כאן כל מיני כותרות מהמחאה של לפני שנה, כל מיני דברים שקשורים לדברים תרבותיים שקרו שם. תשמע, אני לא רוצה להתעסק בעצמנו כל היום, ואיך ההיא קונה נעליים ואיך ההוא זה לא מעניין אותי, אנחנו גם לא מתעסקים בזה. למה? כי האנרגיות שלנו מופנות לפעילות שלנו, לחברה הישראלית. אני חיה בתוך מדינת ישראל, ועם החברה הזאת אני רוצה לשנות מהעומק. מה, זה חינוך לסוציאליזם? לא, זה חינוך לערכים. אני חושבת שהמרכזי ביותר שאנחנו עובדים עליו הוא שוויון ערך האדם. לייצר אלטרנטיבה ממשית לחברה... אבל הנה, ייצרתם לעצמכם את האלטרנטיבה, זה לא מספיק? לא מספיק. אני רוצה לייצר אלטרנטיבה לחברה הישראלית, לחברה כולה. אני רוצה לשנות את החברה הישראלית. אז אתה מיסיונר? אני לא מיסיונר. הילדים האלה סביר להניח שלא יבואו אחרי זה לגור בקומונות, הם לא יבואו לחיות בשיתוף. זה לא העניין. מישהו מכם רואה את עצמו חי ככה יום אחד? זה נראה לי קצת קרוב מדי, קצת דביק מדי. לא מדבר עליי. אני כן אוהב להיות עם אנשים, להיות עם חברים, הרבה, אבל אני צריך את הזמנים שלי לבד. זה סתם, זה רק לשמוע על זה, זה עושה לי איזה משהו לא בסדר בראש. סך הכל אני עובד קשה בשביל המשכורת שלי. קשה לי להאמין שאני יבוא אשכרה ויחלוק אותה עם אנשים אחרים. אחרי הכל, אני לא בדיוק קומוניסט. אין לי את הדעה המגובשת הזאת. את מה שתשמעו מהחניכים תקבלו הרבה פחות מחברי הקיבוץ העירוני בעצמם. למעשה במהלך יום הצילום זזו מסביבנו באי נוחות ואפילו ביקשו שנפסיק לצלם ברגע שנשמעו מונחים כמו קומונה וקומוניזם. מישהו כאן מבין את התדמית ולא מנותק מרוח התקופה. אבל איך שלא תקראו לזה, הבחירה של חיי שיתוף בצנעה היא לא בדיוק המורשת של אדם סמית. זה החדר שאנחנו מכנים לילד. מיכל, גם את ההחלטה על הילד קיבלתם במשותף? תראה, אנחנו חיים פה בקבוצה. האנשים שגרים איתי הם השותפים שלי לחיים. הם ידעו שאנחנו נכנסים לזה, והשיחות היו גם איתן. במה הם היו צריכים להיות שותפים בזה? למה הם היו צריכים? יש פה קבוצה שחיה. עכשיו אתה מכניס לפה ילד. אנשים צריכים להגיד מה הם רוצים, זה טוב להם, זה לא טוב להם. מה קורה אם הם היו מולכם לא? לא מקובל עלינו שתביאו ילד. היינו מתמודדים עם זה. כמו מה שקורה עם אישה אומרת לבעלה שהיא לא רוצה ילד, או שהיא לא יהיה ילד, או שהוא יתווכח איתה, ירצה לשכנע לו. זה אנשים. לא חסר מקום לאינדיבידואל. וגם לא חסר מקום לאינטימיות? לא, החיים פה הם חיים של שיתוף מבחירה. כאילו, יש ימים קשים, יש אנשים שאתה שונא, יש אנשים שאתה מתעצבן, זה לא אידיליה כזאת איזה. אבל בסוף היום אתה מרגיש שאתה עושה משהו שהוא חשוב. לקראת סוף היום כל מטבח והטעמים שלו. פה למטה. אבל לפני שיסביעו את הבטן הם מתיישבים לדיון חודשי שוטף. חברים, יאללה, אנחנו מתחילים את השיחה. כאן אין נוכחות חובה וגם לא דיבור בתורות. אף אחד לא מנהל את הישיבה ואין פרוטוקול מסודר להליך קבלת החלטות. אתה שואל מי חותך בסוף? זה בדרך כלל מי שהכי חשוב לו ויש לו את האמירה הכי ברורה. יש דברים שההתלבטות עליהם נמרחת ובסופו של דבר לא מתקבלת החלטה ודברים לפעמים גם לא קורים. גם זה קורה. 177 אבל הם באמת מאמינים שהדבר הזה ישרוד שנים? עשרות שנים? אני אגיד לך, המילה ישרוד היא קצת משונה, כאילו בגלל ששום דבר לא שורד. איך שזה עכשיו זה לא ישרוד, זה ישתנה ויהיה משהו אחר, אבל זה מה שאנחנו רוצים שזה יהיה. אתה מעלה שאלה, אני רגישה.
בטח, שאלת העתיד, וזה לא שיש לנו מלא קבוצות וקיבוצים להסתכל עליהם ולהגיד, הנה, בדיוק ככה צריך להיות. פעם לשבוע. אנחנו נפגשים, שוחחים, זה הופך את הסיפור הזה עם הערכים והרעיונות לא למשהו שנמצא בספר. מלאי תקווה היו מאות אלפי ישראלים בקיץ שעבר, אבל את העיניים נראה שכולם נסו לאיזה מושיע מלמעלה. שרו שלמה ארצי וקיבלו את טרכטנברג. אבל יש מי שכבר שנים מעדיפים להסתכל לצדדים ולסרטט את העתיד שלהם בעצמם ביחד. אנשים בכלל מופתעים, כאילו זה דבר נורא מוזר שאנשים רוצים לחיות עם אנשים, כאילו זה הדבר הכי מופרך שאנשים רוצים לפעול ולהשפיע על הסביבה שלהם. אנחנו חיים היום בחברה שמקדשת את האינדיבידואל, שמקדשת את הלבד, את השלי, את הפרטי, לי זה נראה מוזר. אז נכון, אולי צריך לוותר על אוטו צמוד, מקלחת פרטית, ולפעמים גם על ארוחת בוקר זוגית. מזה שם נפל, אבל מצד שני, מי מאיתנו ישב לאחרונה לארוחה אינטימית עם 50 החברים הכי קרובים שלו?